מזמין את שר האוצר לשיחה קצרה, הייתי כאן על הבמה. עכשיו אני רוצה להציג ממש בשתי דקות שמה נתוני רקע לפני שאנחנו צופים, מן הסתם אי אפשר להצליח בארץ בלי הורים עשירים. הגעתי לוועידת שוק ההון של גלובס כדי למצוא שוגר מאמה או שוגר דדי. סטף ורטיימר. כן. נו, הגעת. נמרוד פישר. מה אתה עושה היום? אני שום דבר. גר עם המשפחה. עוד זאת גם בתחומים אחרים, למשל. אפשר להציע לך סיגר אולי? מסאז'? אם אתה צריך מסאז'? לא? אוקיי, סורי. אוקיי, סורי. סטנלי, המפקד של הבורסה נראות איך בתל אביב. אני הבן של סטנלי פישר. כן, הבן הפחות פעיל, אבל גם מנסה לעבוד. אנחנו מתחבנים מטיילים בעולם ביחד. כן? יש לנו כנס בלונדון בחודש. כן, הוא סיפר לי עלייך הרבה. אני אשמח להכיר. בואו נצא לדייט. ואת עוד נשואה? אני נשואה, שני ילדים, שני נכדים. טוב, אם משעמם, תרימי טלפון. נשמח לתייק. אתה בתחום הנדלן או ה-private equity? בתחום המיסוי? בתחום המנהל עסקים, רייכמן? בתחום הנמלים? ועדי עובדים כל שני? הבן של סטנלי פישר, מה נשמע? שלום, מה נמרוד פישר, כן, כיף שהגעת. מדהים. כיף להיות פה. נשמח להיות העוזר האישי שלך, אגב. נשמח להיות העוזר האישי, או כל מיני דבר שאתה צריך. כן, כן, כן. או עם האישה, כל דבר. בוא, אנחנו רוצים להתחיל. אוקיי, שיהיה בהצלחה. תודה. היה נהדר. תודה רבה. תודה. מי הדמות טובה לך משחקי הקש, אגב. אתם עושים משהו, כן. אני הבן של סטנלי, אגב. כן, כן, כן. Okay, so with the size of me or the criticizing the situation, we are stuck in a bit of a hole now, but fortunately, this is one of those. אני אשמח לצאת לעסקי באיזשהו שלב. אני אוקיי, אני רץ עכשיו. לעשות לך את הפייסבוק אולי.